אתה גם יכול כאילו זה יהיה ערוך אז. כן, בסדר גמור. שלום וברכה, אני אלחנן שרלו, תושב היישוב ורם של שיעור א' בישיבת ההסדר. יום העצמאות בשבילי הוא יום של שמחה אדירה וטבעית, פשוטה, שמחה של גאולה. לנגד עיניי עומד חזון העצמות היבשות של יחזקאל. עצמות מפוזרות על בקעה, חסרות בשר, חסרות קדים ובעיקר חסרות רוח, ובדרך לא דרך הקדוש ברוך הוא פותח את הקברים של העצמות האלה, ובתהליך הארוך של גאולה מביא אותם לארץ ישראל. השמחה הזאת באמת ככה מאוד מאוד פשוטה לי ומאוד מאוד מחוברת ליישוב שאנחנו נמצאים בו, לישיבה שנבנית כאן, שספוגים ברוח הזאת של תחייה ושל גאולה. אני רואה קשר מאוד מאוד עמוק בין הישיבה ליישוב. הקשר הזה הוא גם בעובדה הפשוטה שכל תלמיד שיעור א' פה הוא שכן פוטנציאלי שלכם, של כל אחד ואחד מאיתנו. חשוב בגלל זה להאיר פנים, לחבר, לראות לנגד עינינו איך הרבה מתושבי היישוב עובדים בישיבה, מלמדים בישיבה, בוגרים של הישיבה בדרך זו או אחרת. הרצון והתקווה שלי זה שגם תושבי היישוב שאין להם קשר היסטורי לישיבה, לא למדו כאן, לא מלמדים ולא עובדים כאן, שירגישו איזשהו קשר ואיזשהו חיבור. לכן יצאנו באיזשהו פרויקט של חברותות, יכולים לשאול את מי שכבר נמצא בו, כל מי שמעוניין בחברותה עם מישהו מבני הישיבה, משיעור א' ועד שיעור ה', החבר'ה שמחים ללמוד, מאוד גמישים בזמנים, מכיוון שנמצאים פה כל היום וכל הלילה. הנושא כבחירתכם ומוזמנים לשאול את מי שכבר לומד. זה חלק מפרויקט קטן שהוא חלק מרצון לחבר יותר את היישוב והישיבה, בעזרת השם, לצעידה ארוכה לעוד הרבה שנים של שמחה בעצמו. סבבה? תודה. התחלתי. חלק מהעצמאות שלנו זה הזכות שלנו להגן על עצמנו, בטח במקום כמו עתניאל שהוא אחת מנקודות החזית של המלחמה של עם ישראל על הארץ שלו. כידוע, הבעיה הגדולה עם ביטחון, שזה אחת ההשקעות היחידות שהדבר הכי טוב שיכול לקרות איתה, שזה לא תעשה בה שום שימוש. בגלל זה לפעמים יש נטייה להשקעה הזאת שלא רואים לה פירות נוכחים, לאט לאט לשחוק אותה. ואנחנו ביישוב משתדלים מאוד מאוד לא להישחק, ולעמוד בכל החזיתות, בכל מקום. כל דבר שקורה ביישוב ברקע שלו, יש מעטפת שלמה של ביטחון. באירועי הקהילה, בהתפתחות, בבנייה, בטיולים, בכל מקום. ובעזרת השם נקווה שזה ימשיך להיות לא שימושי, אבל קיים בכל מקום. בשביל הדבר הזה אנחנו צריכים קודם כל להגיד תודה רבה רבה לראש וראשון שעושה ימים כלילות ושבתות כחול, בשביל שהדבר הזה יוכל להתקיים לעידו הרבש"ץ היקר שלנו, ולא פחות מזה לאשתו, שותפה המרכזית בתוך המשימה האדירה הזאת. עידו, באמת תודה על כל מה שאתה עושה. מאחלים שהמרץ ימשיך לפעם בכל נימך ותמשיך לספק את הביטחון שאתה נותן. וביחד איתך לסגני הרבש"ץ היקרים, דוד ואיתמר, ולכיתת הכוננות, ומתנדבי הכיבוי, ולכל מי שעושה דברים שקשורים לביטחון, לשומרים ששומרים על הפועלים, לשומרים ששומרים בשער, לכל היישוב, לכל מי שמוכן לגלות הבנה, גם כשזה לא כל כך קל, ולהמשיך ולהחזיק בתוך המלחמה הזאת, לנשוך את השיניים ולהמשיך להגן לעצמנו. יותר מזה אנחנו רוצים כמובן גם להודות לצבא היקר, צבא ההגנה לישראל, שעוטף אותנו באכפתיות נהדרת מסביב, ושומר עלינו כל הזמן, ושותף ביחד איתנו לשמירה על החיים כאן. אנחנו מתפללים ומקווים שגם בכל השנה הבאה ילדים בגינה ימשיכו לשחק תופסת, ואנחנו נוכל לנוח ולשמוח, עד שנוכל בשמחה גדולה לפטר את הרבש"ץ, כי לא נצטרך יותר את המקצוע הזה. שנה טובה, עתניאל.